תזהו, רואים גוף של עכבר, חתך של גוף עכבר. לעכבר הזה יש גידול סרטני. האם מתוך תמונה זו אפשר לזהות את מקום ואת הגודל של הגידול? עם האתגר הזה מתמודדים יום-יום אותם רופאים מאבחנים. כל רופא כזה נאלץ להתמודד עם עשרות תמונות כאלה ביום. גם האמצעים הקיימים לאבחון מדויק יותר, הם אינם זמינים ברוב המרכזים הרפואיים, והם גם יקרים מאוד. יתרה מכך, הם מאפשרים מעקב אחרי אפקטיביות הטיפולים השונים, רק אחרי חודשיים, לפחות חודשיים, מתחילת הטיפול. עם האתגר הזה בחרתי להתמודד, והנה התגלית שלנו. זו תמונה של אותו גוף, 24 שעות לאחר הזרקת ננו חלקיקי זהב. היום אני הולכת לספר לכם איך הגענו לתוצאה זו ואיך זה עובד. במהלך לימודי הדוקטורט שלי חקרתי את נושא הסרטן. שיטות הדמיה, שיטות טיפול, שילוב של מתכות. ולפני כ3 שנים הקדשתי את חיי המקצועיים להקמת חברת סטארט-אפ שעוסקת בתחום. טוב, כי ידוע לכולנו, יכולת הדמיה מדויקת היא מאוד מאוד קריטית. זה מתחיל משלב האבחון. האם יש גידול סרטני? איפה הוא? מה הגודל שלו? האם מדובר בגידול אחד? אולי יותר? מה סוג התאים הנגועים? אלו רק חלק מהשאלות שיש לענות עליהן, על מנת לקבוע את רמת הממאירות וגם לגבש אסטרטגיה טיפולית מתאימה. יכולת הדמיה מדויקת לא נגמרת רק בשלב האבחון. איך נדע את מידת אפקטיביות הטיפול, אם הטיפול עובד בכלל? גם כאן, להדמיה, יש תפקיד מאוד מרכזי. אחת השיטות הנפוצות להדמיה או לדימות של גידולים סרטניים נעשית על ידי שימוש בקרינה מייננת. וזה מכשיר ה-CT הידוע. בזמן ביצוע סריקת או סריקה של גוף הנבדק, כתוצאה לצפויות השונות של הרקמות השונות, מתקבלת תמונה. זה בגלל בליעה שונה של האנרגיה. אחת הדוגמאות הכי טובות לכך הן העצמות. העצמות מכילות הרבה סידן, ולכן הצפיפות שלהן היא גבוהה יותר. הן בולעות יותר קרינה, ואז קל להבדיל אותן ולהבחין בהן בהדמיות CT רגילות. אך לצערנו, הצפיפות של גידולים סרטניים אינה שונה בהרבה מהצפיפות של רקמות מסביב, ולכן קשה יותר לראות אותן בהדמיות CT רגילות. בטח אתם יכולים לדמיין לעצמכם מה חשיבות האבחון המוקדם לפני שנהיה מאוחר מדי. במהלך לימודי הדוקטורט שלי, ביצעתי או חקרתי או ניסיתי לפתח שיטות שונות להחדרת מתכות לתוך תאים סרטניים. אך לצערי, העבודה שנעשתה שם לא הניבה מספיק תוצאות על מנת להגיע לפריצת דרך משמעותית. באותה תקופה צצו המון שאלות. מה בעניין הרעילות? ואיך נבטיח שהמתכת תתמקם רק בגידול ולא תטייל בכל הגוף? אבל עבורי אין דבר שאני אוותר עליו בגלל שהוא נראה בלתי אפשרי או בלתי מושג. יש תכונה אחת של גידולים סרטניים שהופכת את זה לאפשרי. גידולים סרטניים הם הרבה יותר חדרים לחומרים מהסביבה. הפתרון שאני מציעה הוא שימוש בננו-טכנולוגיה ליצירה של ננו-חלקיקי זהב, חלקיקים זעירים מאוד של זהב, שהם יכולים להיכנס ולהצטבר בתוך רקמה סרטנית, בניגוד לרקמה בריאה. רקמה בריאה היא הרבה פחות חדירה לחומרים מהסביבה, ולכן היא תספוג הרבה פחות ננו-חלקיקי זהב. שילוב של תכונות ייחודיות של הגידול הסרטני עם תכונות ייחודיות של ננו-חלקיקי הזהב הופכת את המשימה לאפשרית. טוב, אז הכל נראה טוב ויפה. אבל מה עם הרעילות? כאן עבדתי עם הצוות שלי במעבדה, שהוא מורכב גם מכימאים וגם מביולוגים, על פתרון הבעיה. ניסינו כל מיני כיוונים, בדקנו כל מיני שיטות,
לקח לנו בערך 3 שנים עד שהצלחנו בסוף לייצר מולקולה ייחודית, שהתפקיד שלה זה להיקשר על פני השטח של ננו חלקיקי זהב. מולקולה זו, בנוסף ליכולת שלה למנוע את האינטראקציה הרעילה של הזהב או המתכת עם הגוף, היא מקנה לחלקיקי זהב יכולת לשהות זמן ממושך בתוך הגוף, ובכך היא מעלה את הסיכוי שלהם להגיע ולהצטבר בתוך תאים סרטניים. כלומר, היא מאפשרת לננו חלקיקי זהב לזרום בזרם הדם לתקופה ארוכה, וכך יש להם יותר סיכוי להגיע ולהצטבר ולהיכנס לתוך התאים הסרטניים. בניסויים שערכנו, נמצא כי הודות למולקולה זו, ננו חלקיקי הזהב יכולים להישאר בתוך הגידול עצמו לזמן ממושך. מדובר בשבועות. ובכך אפשר לבצע סדרת סריקות CT, יותר מסריקה אחת. ואם בזמן מתן טיפול כלשהו, אם תהיה הגדלה או נסיגה של הגידול הסרטני, יהיה קל ומהיר, תוך תקופה קצרה, לעקוב אחרי השינויים האלו, מבלי לבזבז זמן יקר, שיכול להיות מאוד קריטי עבור החולה. אז ננו חלקיקי הזהב, אם מוזרקים לזרם הדם, הם יכולים להגיע באופן ספציפי, להיכנס לתוך הרקמה הסרטנית, להישאר שם לזמן ממושך, ובכך הם הופכים את האפשרות, את היכולת ההדמיה ליותר מדויקת ויותר טובה. בנוסף ליכולת הבליעה המוגברת שלהם, מתכות הם גם פולטים קרינה משנית מסוג אחר, קרינה של פוטונים באנרגיות נמוכות ואלקטרונים. נמצא כי קרינה משנית זו היא הרבה יותר אפקטיבית בהרס תאים סרטניים. לכן, גם אני וגם הצוות שלי מאמינים שבזמן ביצוע הקרנות לשם טיפול בגידולים סרטניים, ננו חלקיקי הזהב שלנו יגבירו משמעותית את האפקט הטיפולי של הקרינה. תודה רבה.